כיוון שגם אין עדיין תזכיר חוק ואין חקיקת משנה ואין נייר שעליו אנחנו אמורים להצביע. בעיקר אין. אנחנו היום, אני רק רוצה להזכיר, היות ואני הייתי בכל הנושאים הקודמים שהיו לצערנו הרב, מלחמות ומבצעים והכל, זה נעשה די מהר במשרד האוצר. שמדברים על מתווה, היו אצלי כדי להציג את זה לא בר השוואה לשום דבר שראינו עד עכשיו. אל תשווה את זה לאף מבצע ולאף סדר שהיה. עודד, מספיק, אני מדבר עכשיו. בסדר, עם כל הכבוד. אז המציאות היא שעובדים על זה, ועובדים על זה כפי שצריך. אנחנו נשמע את מה שהולך במהלך הדיון. ישבו עם משרד הכלכלה? ואנחנו נקיים... ישבו איתכם? ואנחנו... תמיר. ניר, ישבו איתכם? מה זה? אני אסביר עוד מעט. ולכן, אנחנו נתחיל את הדיון, מי ש...